בזמן שישראל מתייבשת, באר שבע מוצפת מזרקות ואפילו בונים כאן חוף ים מלאכותי. אבל תושבי העיר שיכלו פעם לקפוץ לבריכה העירונית בשכונה ולהתרענן בימי הקיץ החמים, מוצאים עכשיו את עצמם בעיקר מפנטזים על המים העמוקים. הכתבה של זיו מעלו. לא רק דוד המלך אהב מים. מים לדוד. גם ילדי באר שבע אוהבים מים, אבל מי שרוצה להתרענן קצת בימים החמים, מבלי לרוקן להורים את הכיס, במקרה הטוב יכול לקפץ בין המזרקות שפזורות ברחבי העיר. יש את הקאנטרי שהמחיר שם, לדעתי מופקע, בגלל שהיא בריכה היחידה בעיר. בעבר היו בבאר שבע מספר בריכות ציבוריות ששימשו את תושבי השכונות הוותיקות כמו הבריכה בשכונה ד'. ואני זוכר פה את המקום הזה בדיוק, שהייתה כאן הבריכה של ד'. לא כל כך אהבנו להגיע אליה, אבל כשהגענו בדרך כלל שילמנו כרטיס, לעתים כשהייתה הזדמנות גם התפלחנו והיינו מרוצים עד הגג מזה. בקיצור, ילדי באר שבע זה השנה השלישית או הרביעית, ימשיכו להתנדנת פה על כל מיני מתקנים מסוכנים שהם מאלתרים. שלי מנסה כבר מספר שנים לקדם הקמת בריכה עירונית בסמוך לקריית הספורט, אבל טוען שבלי רוב במועצה, הפרויקט ימשיך להיתקע. בעצם שניים שהם באופוזיציה, אני ומר אוהב שלום. אז כל פעם שאנחנו מעלים משהו, זה אנחנו מפסידים 25-2. הפתרון שהוא מציע לא יעלה לדבריו גרוש לעירייה. אף יזם לא יקנה את הקרקע, לכן מקצים את הקרקע, ואחרי זה מחזים, זה נקרא שימוש לתקופה. זה אותו פרויקט שאני מדבר עליו, ככה עושים הייווייז, את כביש האגרה. אבל בהחלט יכול להעלות לתושבים את המורל. אני הגעתי היום עם 3 ילדים, והיום הייתה לי כרטיסייה עליהם, אבל זו פעם אחרונה שאני מגיעה עם כרטיסייה. אם אני ארצה עוד פעם אחת להגיע, אני אצטרך לשלם 50 שקל על כל ילדה. כי ככה זה, וזה יקר. יפה מאוד שהוא עושה מזרקות, וזה יפה מאוד שהוא דואג לצעירים. אני מברכת על היוזמה הזאת שלו, אבל אני חושבת שהוא צריך גם לדאוג קצת לשכבה של החלשים. קצת לשכבה שאין להם את ה-70-80 שקלים לכרטיס לבריכה. שלי מעריך כי תוך זמן קצר יחסית, יכולים כל ילדי באר שבע להנות משכשוך במימי הבריכה, אבל הכל תלוי כמובן בתמיכת הקואליציה. רובי כל כך אוהב מים, מזרקות וג'טים, ג'טים. תן את המים בגדול, מה אתה מתקמצן? לא עולה לך כסף אפילו. עיריית באר שבע נמסר בתגובה כי מאחר שמדובר בהצעה לסדר היום בישיבת המועצה הקרובה, הנושא ידון במועצה, שם תימסר התייחסות הנהלת העירייה.